זה משחק על 6 נקודות. זה מלחמת אין ברירה. אנחנו צריכים להביא הרבה לב, הרבה נשמה. המשוואה שתהיה מלחמה בירושלים. והנה הגיע הרגע, שריקת הפתיחה של המשחק שכולנו חיכינו. איתן מוסר לנועם טננבאום. נועם מתקדם, עובר שחקן נוסף, מבצע הטעיה. תראו את הסללום הזה, עדיין נועם, בועט בעיטה אדירה. אבל אני רוצה להגיד לך שזה הניצחון הגדול ביותר של כדורגלן ישראלי בפארק דה פרנס. וזה שחיטת הציון. היי נועם, שמעתי שאתה חוגג בר מצווה, חגיגה רצינית, אתה הופך להיות גבר. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שכל משאלות לבך יתקיימו, אמן ואמן, ושדרכך תצלח בחיים. נועם, אני רוצה לאחל לך מזל טוב לבר מצווה שלך, ממני, מכל השחקנים של גולדסטאר, אוהבים אותך. אני גם מאחל לך להצליח בכדורגל שלך, ואני אבוא יום אחד לראות אותך. אני מקווה שאתה תוכיח שאתה שחקן, אז מזל טוב. נועם היקר, מה המצב? שמעתי שיש לך בר מצווה, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, אושר, כושר ואושר, שרק תצליח, תגשים את כל החלומות שלך, תגיע הכי רחוק שיש, שמור על עצמך בתקופה הזאת, אוהב המון, דני. נועם התותח, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לכבוד הבר מצווה, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תהיה מאושר, בריא, ושתצליח בכל מה שאתה רוצה בעתיד. אוהב אותך אחי, המון מזל. נועם היקר, רוצה לאחל לך המון מזל טוב לבר מצווה, אושר, בריאות, כל הטוב שבעולם, תהנה מהיום הזה, אוהבים אותך. נועם היקר, שמעתי שיש לך בר מצווה, אני רוצה לאחל לך אושר, בריאות, הצלחה בכל מה שתעשה בחיים. אוהב אותך המון, מחכים לך בטדי. נועם היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל בר המצווה, שתמיד תחייך, תהיה מאושר, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, אוהב אותך. עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה, גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה, תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא, ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום, תחזיק רק להיום. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. נועם, מזל טוב, מקווה שתהנה בבר מצווה, תמשיך להיות חבר טוב שלי, ומזל טוב.
מזל טוב נועם, עד 120 על הבר מצווה, תמשיך להיות חבר טוב, מזל טוב. מזל טוב נועם, אני מאחל לך הרבה בריאות ואושר, אני שמח שאתה חוגג בר מצווה. תמשיך להיות חבר טוב כמו שאתה, ואיתמר. מזל טוב נועם, שתמשיך להיות חבר טוב ותמשיך להיות טוב בכדורגל. מזל טוב נועם, עד 120, שיתגשמו כל חלומותיך, ותזכור שקמבינגה יותר טוב מדברים. לנועם היקר, מזל טוב לבר מצווה, מראה לך הרבה הצלחה. נועם היקר שלנו, ליום הגדול שלך, הרבה אני מאחל לך, הרבה בריאות וכל טוב והרבה אושר והכל כמו שאתה רוצה בחיים. וגם תשמע דבר בכל ההורים מה שאומרים לך, ותגדל באושר ובאושר. אמן. אבא. לנועם היקר, לחתן המצווה, צרור ברכות עם כניסתך בעל המצוות, ולעורך חתן המצווה שלוחה הברכה, שתזכו לגדל בנחת, בשמחה, ותלוו שנים ארוכות לחיי אושר והצלחה באהבה מסבתא וסבא. נועם יקר, מזל טוב, זכיתי באחיין מדהים, מלא נתינה ורגש. אתה יקר לנו, הרבה טיולים. Love you. אתה הופך מנער לאדם בוגר ואחראי למעשיו. מאחלים לך שתצליח בכל מה שחפץ לבך, בלימודים, בספורט, בעיקר בכדורגל, בבריאות ובהצלחה גדולה. אוהבים אותך. מאיר ורויטל. נועם היקר, לרגל בר המצווה, אנחנו רוצות לאחל לך המון בריאות, אושר ואושר. המשך להיות ילד בעל לב זהב וגאווה להוריך. אוהבות המון, נוגה וסטרי. נועם אהוב ויקר שלי, שתתגשמנה כל שאיפותיך, שתהיה הראשון במגרש הכדורגל, ותמשיך להיות מקסים כמו שאתה, אוהבת אותך. לנועם אחי היקר, מזל טוב, שתמשיך להיות שחקן כדורגל טוב, שתתמיד בכל מה שאתה טוב בו, מזל טוב. לנועם אחי היקר, אני אוהבת אותך מאוד, שתהנה בכיתה ח', שתכיר הרבה חברים, אני אוהבת אותך מאוד, ושתמשיך להיות בוגר ולעזור לכל האנשים בבית ולהיות חברותי לכולם. אוהבת צירה. חכו. מזל טוב לנועם היקר והמקסים שלנו, מאחלים לך מאוד. מזל טוב מזל טוב לנועם היקר והמקסים שלנו, מאחלים לך מעומק הלב בריאות, אושר, שמחה, תמשיך להיות ילד מקסים וטוב, אוהבים אותך מאוד כולנו. מזל טוב נועם. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום, תחזיק רק היום. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך